תורה נקראת תורה בלשון הוראה. תורה זה לא ספר סיפורים, לא ספר העברת מידע, לא ספר היסטוריה חס ושלום. זוהר הקדוש אומר שכל מי שאומר שהתורה זה סיפורים, טיפח רוחו. במילים אחרות, שיקחו לו את האוויר. זה המילים האחרות. מה זה? תורה באה לספר סיפורים? תורה באה לצוות את בני האדם, כי נר מצווה ותורה אור. התורה נותנת לאדם אור, כיוון, דרך, חיים. אז מה זה שאנחנו רואים, רבותיי, באמת, בתורה הרבה סיפורים? בפרט בספר בראשית. מלא. אם זה מאדם הראשון, ואם זה מנוח, ואם זה משני, מהבנים של נוח משם חם ויפת, ואם זה מאברהם ויצחק ויעקב, והשבטים הקדושים. איזה עריכות דברים. מה, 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 אני לא מבין. ספר היסטוריה חלילה. ועל עם ישראל בספר שמות במצרים, ועל השיעבוד, ו. מה כל המהלך הזה? אלא באמת צריכים לדעת שכל מילה ומילה בתורה מלמדת ומחנכת את האדם ללכת בדרך ישרה. למען תלך בדרך טובים. מידות. אחת השאלות ששואלים, זה איך זה יכול להיות שלא ראינו שהתורה מדברת על מידות? לא תכעס, לא תקנה. טוב, לא תקנה, אולי אנחנו נמצא בתורה, לא תתאווה בית רעך. אבל בדרך כלל מידות, גאווה, אולי גם נמצא בפסוק, גם כן בגאווה שהתורה אומרת ורם לבביך ושכחת את השם אלוקיך, אוקיי. אבל בגדול לא ראינו ציווי על מידות. אלא מאי? באמת, כמדומני שזה הרמב״ם, כמדומני שזה הרמב״ם אומר, כמדומני הרמב״ם מביא את זה בהקדמתו למשניות, שהוא אומר שזה כמו שבן אדם יבוא וישאל, תראו לעצמכם, אתה הולך לקנות דירה, שמזכה את כולם בעזרת השם בדירות, בלי חובות, בלי משכנתות, בדירה מרווחת, עם סוכה, שיוכל לקיים את המצוות כמו שצריך. ובאמת זה מה שצריך לאדם לבקש, מהקדוש ברוך הוא. אני רוצה דירה, שאני יכול לקיים את המצוות שלך, אני רוצה לקיים מצוות מזוזה, אני רוצה לקיים מצוות סוכה, שהיא סוכה גדולה, מבחינת זה הדרך. אז תבוא לקבלן והוא יראה לך את התוכנית. תשמע, זו דירה 4 חדרים. זה דירה 5 חדרים. אומר לך תוכנית סיורים. פה הסלון, פה זה, פה זה, פה זה, פה זה. ייתכן רבותיי שמישהו ישאל את הקבלן, רגע, רגע, אתה מראה לי את החדרים, מה עם היסודות של הבניין? יש דבר כזה שישאל שאלה כזאת? זה מובן מאליו, ידידי, זה, אנחנו לא מדברים, זה פשיטה, מה היא כמה שמעלן. זה יסודות, זה, לא מדברים עליהם, כי בלי זה אין בניין. והרמב״ם, התורה לא דיברה על היסודות, התורה על התוכנית של הבית. היסודות שהן עמידות, בלי זה אין ממי לדבר בכלל. זה פשיטה. דרך ארץ? קדמה לתורה. זה עוד לפני שמדברים על תורה, מדברים דרך ארץ, זה עוד לא, עוד לא. אי אפשר לדבר כלום אם לא מדברים דרך ארץ. מדבר בתורה אם לא מדברים דרך ארץ. דרך ארץ זה קודם כל. אחרי שיש את זה, שיש ממי לדבר. רבותיי, כל מה שאנחנו רואים בתורה מהלכים, זה בא ללמד לנו דרך איך לצעוד נכון. כשאנחנו מסתכלים על אברהם אבינו, למדנו חסד וראינו את יצחק, למדנו את מידת הגבורה ואת ההתאמצות ואת מסירת הנפש ולא לעשות חשבון לכלום, וראינו את יעקב, זה תיתן אמת לי יעקב ודרך התורה וללכת עם האמת עד הסוף. ואתה רואה אצל השבטים הקדושים מהלכים של מידות מפחידות. אם זה על הכעס, ואם זה על נקימה והנתירה, אתה מסתכל ואתה אומר, וואו, מה זה? מה הולך כאן? איזה מין בני אדם אלה? כמה כוחות נפש היה להם? כמה כיוון אמיתי היה להם בחיים? כשאתה רואה את יוסף הצדיק, ואתה מבין מה היכולות שלו להתנקם באחים שלו, להתנקם בכל מי שעשה איתו והפעם הוא לא חיפש את זה. אתם יודעים, אם אתה מסתכל על הכל, על כל המכלול, על כל המידות הרעות מתחילתם ועד סופם, אתה מגיע לנקודה אחת. מה היא? שמי שיש לו אמונה גדולה בבורא יתברך, והאמונה שלו מושלמת, לא יכול להיות לו מידות רעות.
למה? קנאה מאיפה נובעת? כי אתה לא מאמין בשם. אם היית מאמין, היית יודע שהשם נתן לו, ונתן לך, ובן אדם נוגע במוכן לחברו, כי הוא לא נימז, מה אתה מקנה? אתם ראיתם פעם מישהו שיקנה בנשר, למה יש, לא יש לו כנפיים ולך אין? אני עוד לא מצאתי משוגע כזה. מישהו קנה פעם באריה, למה יש לו כזאת כף שנותנת מכה כזאת קשה ויש לו תופרים? אני לא אריה. מישהו קנה פעם בדג, אתה לא מקנה בהם, כי אתה יודע שאתה מישהו אחר, וזה מישהו אחר. אני מהות אחרת לגמרי. אם אדם היה מבין שכל אדם, אני בריאה וחברי בריאה, ככה גמרא מגדירה את זה. זאת אומרת, כל אחד זה עולם בפני עצמו, האדם הוא עולם קטן. מה שייך בכלל לעשות היקש בין האחד לשני? הוא בדרכו, הוא בכיוונו, ואתה בכיוונך. הוא מקבל את מה שהוא צריך, את אותם, נקרא לזה, כלי עבודה למהלך של החיים שהוא קיבל, ואתה קיבלת כלי עבודה לדרך החיים שאתה קיבלת. מה שייך לעשות בכלל חיבור בין שני בני אדם? ניקח את הכעס. כעס בחק כסילים ינוח. למה? כי מי שכועס מראה שהוא לא מאמין בשם. למה מי שכועס מראה שהוא לא מאמין בשם? פשוט. למה אתה כועס? למה עשית ככה? רגע, הוא יכול לעשות משהו בכלל? חבר שלך מסוגל לעשות משהו אם לא השם כיוון אותו להגיע אליך? לא. אז על מי כעסת? כעסת על הבורא. בשביל זה כתוב שכל הכועס כאילו עובד עבודה זרה. למה אתה מאמין שיש משהו אחר חוץ מבורא יתברך ובאמת דנות מלבדו? אני אמרתי לכם פעם משל על זה. מה המשל? מישהו חזר בבוקר מהעבודה, מהתפילה, אתם יודעים, אתה חוזר מהתפילה, רוצח את הביתה ככה, לאכול איזה משהו קטן, כזה כוס קפה, להירגע, ללכת לעבודה. חוזר מהעבודה, והנה הוא רואה על הבכתו על הבוקר דבר. ואין דובר איתו דבר. דבר עומד ושם מכתבים בתוך התיבה שלך. טוב. אתה מוציא מכתב, ועוד מכתב, פתאום הדבר פונה אליך, סלח לי, אני רואה שלפי מה שאתה לוקח מהתיבה, זה אתה... מוישה אלטובסקי, כן, אלטובסקי, כן. הנה, יש לי פה בשבילך מכתב רשום. רשום. מה רשום ברשום? חביבי, יש לך פה הזמנה מבית משפט, תחתום לי. זה בא, נותן לדבר שתי בוקסים בתוך הפנים שלו. אתה מביא לי כזה מכתב, אני ארסק אותך. שאל אתכם שאלה. נכון או לא נכון? מה אתה רוצה מהדבר? מה הוא מעין? הוא טבע אותך, הוא בית המשפט. הוא בסך הכל יש לו תפקיד. להעביר מפה לשם, נתנו לו את זה להעביר, הוא העביר אליך. מה אתה מרביץ לדבר? זה בדיוק אותו דבר עבודה שאדם כועס. השם שלח את ההוא אליך כדי לטפל בך. כי אתה עשית טעות, כי אתה לא היית בסדר. אז מה אתה עושה? פני הדור כפני הכלב. אחד ההסברים, יש הרבה הסברים פני הדור כפני הכלב, אחד ההסברים שנוגע אלינו. כלב, אתה זורק עליו מקל, במקום שיבוא אליך ינשך אותך, הוא נושך את המקל. מה אתה נושך את המקל, טיפש? מה, המקל יכול להרביץ לך? אם אין מישהו שיוחס בו ויקה בך, המקל לא יכול להכות בך. כך בני האדם אומר בזמן המשיח, ינשכו את הצרה, יימח שמה הקורונה. מי שלח את הקורונה, תגיד לי? קורונה באה לבד עם קורונה? היא לקחה קרון? יש מישהו שהביא אותה. היא לא באה לבד. לא עלינו תלונותיכם כי אם על השם. על מה אתה מתלונן? על מה יתונן אדם חי גבר? על חטאיו. אם יש לך תלונה זה על העוונות שלך. שום דבר. אין איסורים בלא עוון ואין מיטה בלא חטא. נקודה. זה צריך להיות ברור. אז אם אני חי כך, הרי לי שאינני יכול להשתמש במידה רעה. קנאה אני לא יכול. שנאה אני לא יכול. בוא נלך לכיוון התאווה. יש לך אמונה בבורא? אוקיי, יש לך תאווה, בוודאי, לא חשבתי שאתה פלסטיק, אתה בן אדם. והשם הטביע בך דברים כאלה ואחרים, משיכות לעניינים כאלה ואחרים. יש לך תאווה. מה מפריד בינך לבין הבהמה? אדם, אדמה לעליון. מה מפריד בינך לבין הבהמה? אתה אוכל, היא אוכלת. אתה ישן, היא ישנה. אתה מביא ילדים לעולם, היא מביאה ילדים לעולם. מה ההבדל בינך לבין הבהמה? הבהמה לא יודעת מה זה לכבוש יצר, לכבוש תאווה. היא ראתה, היא עוברת מראייה למעשה. אתה שאתה יודע שאתה בן אדם,
ואתה שאתה יודע שיש מישהו שמצווה עליך מה לעשות, בהמה בא מה, אומרת הגמרא, מה שיש בה זה מה שיש, אין לה כלום, זה היא. אבל אתה שאתה יודע שיש ברור עולם שציווה אותך אסור, מותר, איך אתה הולך אחרי תאוות לבך? כבוד. חז"ל אומרים שמי שלוקח כבוד ומשתמש בכבוד, הרי הוא מתלבש בלבוש של מלך וחייב מיתה. למה כתוב? השם מלך גאות לבש. ראיתם אחד פעם שיבוא ייקח את הלבוש של המלך ישים עליו? חייב מיתה. מה אתה עושה? אתה? כבוד? איך? נמצאנו לימדים רבותיי שכשאדם מגיע לאמונה מוחלטת, אין לו שום דרך להגיע למידות רעות. חוסר באמונה, ולו בקצת, כבר מגדיל אצלי מידה רעה. כשהאמונה היא מוחלטת, אין שטן ואין פגע רע, אין כלום. האדם הזה מושלם. מצאים למדים שכל האדם זה אמונה. דוד המלך אומר, ככל מצוותיך, אמונה. זאת אומרת, כל המצוות בתכלס מתקפלות במילה אמונה. בא חבקוק ועמידן על אחת בזמן המשיח וצדיק, לא איש באמונתו יחיה, כמו אלה שימצאו פסוק. אמרתי לכם, פעם בא אליי מישהו, אני מה אתה, אתם דתיים, אנחנו חילונים, איש באמונתו יחיה, אני יש לי את האמונה שלי, את האמונה שלך. אמרתי לו, וואי, איזה פסוק חזק, אחי. איך לא שמתי לב לפסוק? היה מבסוט בעצמו. אמרתי לו, תשמע, יש לי קושייה אליך. אומר לי, מה? אמרתי לו, תראה, כתוב בפסוק, שובר כל עצמותיו, אחת מהן הלא נשברה. איך יכול להיות שאם השם שובר לו את כל העצמות, אחת מהן הלא נשברה? אומר לי, מה, אני רב, אתה שואל אותי, איפה אני יודע? אמרתי, אני אגיד לך את האמת, אין פסוק כזה. כתוב שומר כל עצמותיו, אחת מהן הלא נשברה. אז מה אתה עובד עליי? אמרתי לו, אתה עובד עליי. אתה אומר לי, כתוב בפסוק, איש באמונתו יחיה. אתה המצא את הפסוק, כתוב צדיק באמונתו יחיה. מה? אתה מצא פסוק ואתה עושה קושיות? אין פסוק איש באמונתו יחיה. יש צדיק באמונתו יחיה. האמונה מחיה אותו. למה היא מחיה אותו? חיי הקנאי אינם חיים. חני בעלת אהבה אינם חיים. הוא אף פעם לא מסתפק מה שיש לו. הוא תמיד מסתכל קדימה. קנאי, אין לו חיים. הכעסן, הגמרא אומרת, יש שלושה אנשים שחייהם אינם חיים. הרתחנים, והרחמנים וענייני הדעת חייהם אינם חיים. מה זה רתחנים? עצבני. עוד הרב, יש לי פתיל קצר. מה, אתה דינמית? מה זה פתיל קצר? איפה זה את השטויות האלה? יש כאלה כאילו, לוקחים את זה כאילו נולדתי ככה. אתה צודק ולא צודק. אתה צודק, עיר פרא אדם יוולד. כולנו נולדנו בהמות. אין מה לעשות. נולדנו עיר פרא. נכון? יש מי שהתכונות שלו יותר חריפות בעניין מסוים, הוא נולד יותר עצבני, אתה צודק, הוא יותר זה, אוקיי. אבל להגיד ככה נולדתי וככה אני אשאר, אז בשביל מה השם נותן לך דעת, בוא בשביל להתגבר על זה. מה זה דעת? מה זה דעת? דעת זה שכל? ודעת אלוהים תמצא. דעת זה חיבור. מי שמתחבר לקדוש ברוך הוא, אוטומטית הוא מתנתק מהרע. כל הרע של האדם מגיע רבותיי מעצם ההתנתקות שלו ממי שאמר והיה העולם. וזה אחד הדברים שאנשים לא מבינים. תתחבר לאבא שלך. כשאתה תתחבר לטקע, אתה תטען, הכל התחיל לעבוד אצלך נכון. מתי לא עובד המכשיר נכון, לפעמים אנשים רואים באוטו, הם לא מבינים מה זה, חושב שהתקלקל לו האוטו, המחשב נדפק. פתאום אתה רואה בלוח שואלים, נדלק, נכבה, משתגע. פעם היה לי את זה באוטו, חשבתי, הלך מצבר. אז המתחיל מתחיל לשגע את כל האוטו. אין תהי נח שלי. אתה רואה שכל הדברים שלך הולכים להשתגע, זה מושך שם, זה מושך שם, אין טעינה. חבר לשטקר, תראה הכל יהיה בסדר. אתה התנתקת. רבותיי, אנשים לא מבינים, מי שמסתכל אחורה, בר מינן, שהיה בתוך התורה והתנתק, ולאט לאט הרי הוא מתרחק, זה לא בא ביום אחד, יצר רע, זה דרכו של יצר רע, היום אומר לו, עשה כך, מחר אומר לו, עשה כך, עד שהוא אומר לו, לך בעבוד עבודה זרה. מסתכל אחורה, אומר, תשמע, אני לא מאמין. פעם הייתי עומד גמרא, איזו שבת. איך הגעתי לפה? אתה התנתקת לאט אבל בטוח ממקור הברכה, מאבא שלך. האיברים שלך התחילו לעבוד סתם, בלי מורה, בלי כיוון, בלי מסלול. מי שעובד השם מסילות בלבבם. ראיתם פעם רכבת? יש לה מסלול? ראיתם פעם אחד בקטר אומר, יאללה, נמאס לי, אני לוקח ימינה. אני לוקח ימינה. פסים. אתה יכול לסובב הגה בקטר? יש לו את המסילה. רבותיי, מי שלומד תורה שלו מסילה. הוא קם בבוקר אוטומטי, דרגם שלו לוקחים אותו לטול ידיים, שירותים, לטילת ידיים, ברכות, טק, טק, בית כנסת, תפילין, טק,
סודר, בא, בא, הכל מסודר, אין לו, אין לו יותר מדי. מה, שימי הים, ראיתם את הרב עובדיה? יאללה, ניסע היום. לא יודע, אני רואה מה אני אעשה. מסלול קבוע, טק, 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 בא, צריך את הספרים, בא. אין מה, זהו זה, זה מה יש. אבותיי צריכים לדעת שהעיקר העיקרים של האדם זה החיבור של האדם עם בוראו. ואת זה ראית אצל יוסף, שזה הקשר בא להינתק. בן אדם הזה, רבותיי, כל הזמן שם שמיים שגור בפיו, וכל הזמן זאת עשו ויחיו את האלוהים אני הרי, איך אעשה הרעה הזאת וחטאתי לאלוהים, תחת אלוהים, אני, כל הזמן, בלעדיי, אלוהים יענה את שלום פרעה. בן אדם הזה, רבותיי, שיוויתי השם לנגדי תמיד, זה היה המהות שלו. זה יוסף. זה יסוד. רבותיי, אדם שלא פוגם בעצמו, בקדושה שלו, הוא מחובר לבורא. מה קורה באדם שפוגם בברית ועושה נתק בינו לבין הקדוש ברוך הוא, והיו עוונותיכם מבדילים ביניכם ובינוכם, וידוע שהעוונות הגדולים יותר זה הדברים הללו? פתאום אתה בחושך רשעים, בחושך ידמו. למה, למה רשעים? כי בחושך ידמו. למה הוא רשע? כי יש לו חושך, אין לו אור האלוקות שמאיר על הנשמה שלו. יש, אבל יש שם מחיצה וחציצה. וואו, כאן אתה כבר בבעיה. רבותיי, אפשר לו ליוסף הצדיק להיות במצרים, במקום הכי תמה בעולם, אבל הוא אף פעם לא ניתק קשר עם המפקדה העליונה, והבן אדם הזה, רבותיי, שורד ובענק. עד כדי כך, רבותיי, יעקב אבינו זה לא איזה, אתם מבינים, איזה רב מבני ברק, או רב של הדור הזה, שיהיה גדול ככל שיהיה, ולא של הדור שעבר, וגם לא תנה. כולם מתגמדים ומתקטנים, ליד האבות הקדושים, וזה עוד יעקב אבינו, בחיר שבאבות. יעקב אבינו שיגיד לי יוסף כאלה מילים, תגידו לי אתם. יעקב יודע מי זה יוסף. וכשהוא פוגש אותו, מה הוא אומר לו? ראה אופניך לא פיללתי, והנה הראה אותי אלוהים גם את זריך. אומר המדרש, מה זה ראה אופניך לא פיללתי? הייתי בטוח שאני רואה אותך גוי גמור. כולך עבירות עם קוקו, קעקוע, כל מה שמתחיל בקוף עליך. אני הייתי בטוח שאני רואה פה גוי. והנה ראה אותי אלוהים גם את זריך. לא רק שאתה דתי וירא שמיים בתוך מצרים הטמאה, פחדתי לראות אותך. ואני רואה גם ראה אותי אלוקים את זריך. אני רואה גם הבנים שלך תלמידי חכמים וירא שמיים. זה היה לשם נפרם, מייך לשם נפרם? אין דברים כאלה, כי רובם שמעון יהיו לי. מה קרה פה? יעקב לא האמין. למה הניסיון היה מדי קשה? יעקב לא מאמין במן שלו. מדי קשה. אתם יודעים מה התשובה? מי שדבוק בקדוש ברוך הוא אפילו עמידי קשה, הוא לא בלתי אפשרי. לא בלתי אפשרי. כל הבעיה הכי גדולה שלנו, רבותיי, הכי גדולה שיש לנו בחיים שלנו, זה שלשנייה אחת אנחנו מזיזים את הראש ושוכחים שיש בורא עולם. פה מתחיל העצבות של האדם, הדיכאון של האדם, הצער של האדם, הכעס, המרירות. כל הדברים הרעים מתחילים, רבותיי, מהרגע הזה של הסתרת פניך הייתי נבהל. רבותיי, הקדוש ברוך הוא יכול באמת לא להיות לידינו. מה כתוב? הסתרת פניך, הוא רק מסתיר. אם אבא שלך עשה ככה, הוא לא לידך? קוקו! הוא הלך, הוא פה. משגיח מן החלונות, מציץ מן החרקים. אף פעם הקדוש ברוך הוא לא מסיר את עין השגחתו מהבנים שלו. הנה לא יונו ולא ישן שאומר ישראל. אומר הזוהר הקדוש, עינה פקיחה. עינה כאי, עינה דנונה. מה זה עין או מה זה זוהר הקדוש? כמו עין של הדג. עין של דג, ראיתם פעם הדג ממצמץ? יש לו לדג, יש לו אף אפיים? אין לו. אומר הזוהר, אפילו יפעופן. אני ככה ששנייה הוא לא ראה אותך, גם זה אין אצל הקדוש ברוך הוא. כל הזמן. מצלמה 24/7. הבן שלי, הבן שלי. מה מי אני בכלל? אתה לא מאמין בעצמך, זה בעיה שלך, אבל השם מאמין בך. יש לאדם בעיה, אתם יודעים, רבי ירוחם אמיר עליו השלום אמר ככה. אחת הצרות הכי גדולות של האדם זה שהוא לא מאמין בקדוש ברוך הוא, תקשיבו טוב, מילה מפחידה. והצרה הגדולה יותר ממנה שהוא לא מאמין בעצמו. שמעתם? לא מאמין בעצמו, יותר גרוע מי שלא מאמין בקדוש ברוך הוא. הוא אומר, מי שלא מאמין בעצמו לא יכול להגיע לאף מקום. אם אדם בא ואומר לך עכשיו, אין מצב שאני יכול לחזור בתשובה, אבל זה, אין לו תקנה, הוא גמור. עד שהוא לא יאמין שהוא מסוגל, הוא לא שווה גרוש. תאמין בכוחות שלך. תאמין בעצמך, ותדע, אני יכול. ואני שואל עוד פעם למה, איך אתה יכול להגיד אני יכול? זה לא כוחי ועוצם ידי? מה זאת אומרת אני יכול? איך אבי רוחם אומר דבר כזה? מה זאת אומרת?
זה מילים של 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 אחד שבא להדריך אותי בעבודת השם, אומר לי תאמין בעצמך. מה זאת אומרת? אל תאמין בעצמך, הדיו מותר, ויצא הרי אביא לך 17 מאמרים של חז"ל, רבי ירוחם זה שבך ירוחם יתו. זה לא, לא יכול להיות. צריך להבין מה הוא אמר, שכאלה גם כן לא מבינים משהו, והם רוצים לדחות את הרב הזה בפעת גדולתו, כשהוא לא ייראה ככופר וחוקר ונגד הרב. דברים פה עמוקים, צריך להבין מה הוא אמר. לא עמוקים כלום, ואת בבל תמוח, הדברים פשוטים, וזה כמו שמונח על השולחן. איי, אז איך זה יכול להיות? איך אני אאמין בעצמי? אתם יודעים מה התשובה? הכי פשוטה בעולם. תאמין בעצמך. אתה יודע מה למה תאמין בעצמך? כי כשאתה מאמין בעצמך, יש לך דבר אחד. במה אני מאמין בעצמי? אני מאמין בעצמי שכל אחד יכול להגיע לבורא. למה? כי באמת אם זה היה הכוח שלי, לא היה לי סיכוי להגיע לעולם, לאן שאני צריך. אבל אני יודע באמונה שלמה שגם מה שהגדול ביותר הגיע, אפילו יעקב אבינו, אלמלא הקדוש ברוך הוא אינו עוזרו, אינו יכול לו. אז אם לא הוא עזר, למה שלי הוא לא יעזור? הוא עזר לו? אז גם לי הוא יעזור. מה ההבדל? מה, הקדוש ברוך הוא חס ושלום מקפח שכר בריאה ובריאה, יש אצל הקדוש ברוך הוא איפה ואיפה חלילה, אל אמונה ואין אבל צדיק וישר הוא. אלא מה? הוא עזר לו, יעזור גם לך. שני מאמרים סותרים זה את זה. מצד אחד אין אני לי מי לי, מצד אחד אין עוד מלבדו. תחליט, אין אני לי מי לי זה אני, אין עוד מלבדו זה רק הוא. שניהם צריכים ביחד, שניהם כאחד יתחברו, ואז אני מקבל שלמות. תאמין בעצמך, ואיך תאמין בעצמך? על ידי שהקדוש ברוך הוא יעזור לך של עצמך. ודאי שאני לא יכול, אני צריך את זה שיחבר את זה. אם אין אני לי מי לי, ואין עוד מלבדו. עכשיו אני מקבל שלמות. זה יוסף. זה הדרך, רבותיי, שהתוותה לנו בתורה, להראות לנו, רבותיי, הלו, נכון, יש תורה, יש מצוות, אבל מה עם היסודות? הביטו אל אברהם, אביכם ואל שרה, תחול אליכם. תסתכל. לעולם הווה, אז כנמר, וקל כנשר, ורד כצבי, דגבור קרי, לעשות רביצה נביך שבשמיים. אח שלי, דע לך, אם אתה לא תהיה עז, איך זה יכול להיות עז, ריבונו של עולם? רגע. לא מבין מה הם אומרים חזד, פעם אומרים ככה, אתם אומרים ככה, לא מבין כלום. יש קושיות, אבל יש גם תירוצים. איך אמרו, מקושיות לא מתים. זה מאמר בעולם הישיבות. יש לך קושיה? מקושיות לא מתים. צריך עיון. ואם אתה רוצה יותר מזה, צדיק עין, ויש גם צדיק עין גימל. צריך עיון גדול. אם יותר טוב לך, תעשה צדיק עין גימל, גימל, גימל. גדול, גדול, גדול. אבל צריך עיון. זה שלך אין תשובה, זה לא אומר שאין תשובה. אנשים חושבים שהם המציאו את העולם, יש לו קושייה. חזק הוא ברור, 17,000 אתם רוצים בשביל זה. היי, זה אתה לא יודע. כתוב בפסוק. כי לא דבר ריק הוא מכם. דורשים חז"ל, מה זה כי לא דבר ריק הוא מכם? ואם ריק הוא מכם הוא ריק. אם אתה מרגיש ריק ואין לך תשובה, לך אין תשובה. אבל יש תשובה בעולם. ממך זה ריק. אם אתה לא מרגיש את אור השמש, זה לא אומר שהשמש לא מאירה, זה אומר שאתה עוור. זה כן זה אומר. אור השמש תמיד לא תיפסק, שמש לא עוצרת אף פעם. אחד אומר לך, יו, איזה חושך. אתה ישר נבהל, אתה יודע, בן אדם מתעפר ברמינה. מה החושך? אתה משוגע? החיסרון אצל המקבל, לא אצל הנותן. אז איך זה יכול להיות? אז כאן אומר, ואתה אומר לי, אז פנים לגיהנום. כתוב אז פנים לגיהנום, נו. נו, אז אני לא מבין. אז כאן אומר להיות, או אז פנים לגיהנום. תראו מה שכתוב שם. אז כאן אומר, ורקל כאן אשר, לפני זה מה אומר, ואחרי זה מה אומר? אז פנים מגיהנם, בוש פנים מגן עדן, יהי רצון מלפניך. מה אתה? בוא'נה, לפחות היית עושה את זה במרחק, שלא ישימו לב. מה אומר את כל הרוצה לשקר, יחיק את אותו. או אחד ליד השני. וכל בוקר אומרים את זה, ואף אחד לא שם לב. תחליט! ברוך אתה, אדוני, אלוהינו מלך העולם שהכל יהיה בדיוק. התשובה היא פשוטה. אז פנים מגיהנם, רבותיי, זה עזות. שאדם עז בענייני העולם הזה. הוא מתנהג בעזות. אין לו בושה. הגמרא אומרת, כל מי שאין לו בושה, בידוע שלא מזרע ישראל. כי עם ישראל יש להם שלוש מידות. מה הם? זה האדם, אומרים שחסר לו בורג. מה זה חסר לו בורג? בורג ראשי תיבות בישנים, רחמנים, גובלי חסדים. מי שחסר לו בורג, חסר לו או בושה, או רחמנות, או גבילות חסד. או גם אותיות גבר, זה נקרא גבר, גומל חשדים בישן הרחמן. זהו זה. אז בתכונות, ודאי יש לאדם בושה. אמרה אומרת, כל מי שאין לו בושה, כל מי שיש לו בושה, בושת פנים, לא במהרה הוא חוטא. הוא מתבייש לחטוא.
אז זה שומר עליו. הבושה שומרת על האדם. אומר לגמרא, מאיפה לומדים את זה? שכל מי שיש לו בושת בנים, לא במירה אחותו שנאמר, למען תהיה יראתו על פניכם, לבלתי תחיתהו. אומרת, אמרה, זאת יראתו על פניכם, זו הבושה. בושה זה יראתו על פניכם, שמעתם? מתבייש. בושה זה מעלה. יש כאלה חושבים, זה לפלף, הוא מתבייש. לא, זה לא לפלף, זה יש לו יראת שמיים. בושה זה דבר חשוב. עזות פנים. אדם שעושה ככה בחציפות, זה לגיהנם. אז איך אתה אומר לי, עז פנים לגיהנם, עש פנים לגן עדן, מצד שני אתה אומר לי, ועז כאן אמר, זה מה שנקרא, זו דקדושה. בעבודת השם תהיה אז, לא יבוש מפני המלעיגים עליו, בעבודת השם, זה הלכה ראשונה בשולחן ערוך. הלכה ראשונה בשולחן ערוך, לא יבוש מפני המלעיגים עליו, בעבודת השם. אתה רוצה להצליח? אל תראה אף אחד בעיניים, תהיה עז. תאמין ביכולות שלך. תהיה, אפילו אתה צריך להיות לפעמים אנוכי. תדאג לעצמך. אם אין אני למי לי. מה זה אם אין אני למי? זה אנוכיות. אתה אנוכי, כן. לא תדאג למצוות, לא יהיה לך. לא תדאג לעולם הבא שלך, לא יהיה לך. אתה חייב להיות עז פנים בדבר הזה. לא לוותר על שום מצווה. כי הרבה דברים בדרך, בגלל בושה אתה תימנע. קח דוגמה, אדם בעבודה, יש מסביבו מלא אנשים לא דתיים, הוא פתאום צריך לברך ברכת המזון. בדרך כלל בבית הוא ברך ברכת המזון, מילה במילה, מתוך ספר. פה הוא עושה ככה, שם מסכה, עכשיו בקורונה זה כאן. אז הוא לא מחבק ידיים, הוא עושה ככה, כאילו הוא חולם. אנשים חושבים שהוא נח. לא, קח את הסידור, זה כמו בבית. הנוג, יגרו שאני אתפלל, לברך את ברכת המזון, חשוב שאני משוגע. אתה מתבייש בקדוש ברוך הוא? לא הבנתי. היית פעם ערבי שבא לעבוד אצלך בבית, לעשות לך קרמיקה, ריצוף או אינסטלציה? פתאום תראו אותו קם, מנהל את האבק, מביא קרטון, שוטף את הרגליים, מה אתה עושה? תבליל. מה? תבליל. אתה רוצה מניין? תביא לו רבי חנניה קשה אולי. הוא לא עושה חשבון אף אחד, הוא יורד על הברכיים ועולה בתוך הבית שלך. אנחנו ממין מתבלשים יהודי, ובתוך הבית של יהודי, הוא שם מתפלל, לא מעניין אותו. תהיה דתי, תהיה יהודי חילוני, תהיה תאיסט, תהיה מדרוביסט, תהיה מה שאתה רוצה, הוא מתפלל לתך, לא עושה חשבון. באמצע הרחוב, באמצע... רבותיי, מה? ערבי לא... אתה מתבייש? במי? בבורא? אני אומר לכם את האמת, אחד המחזות שאני נהנה לראות אותם. כן, אני לא נהנה שזה קורה, כן, כי... תכלס, יהודי צריך למסכן לזכות להתפלל במניין, אבל השם יתברך עושה את זה בכוונה תחילה. אז אף אחד לא מבין מה הקדוש ברוך הוא עושה. אתה רואה באמצע הדרך לפעמים היה פקק, אז כן, יהודי תכנן לבוא הביתה כמו כל יום, הוא יודע בבית, הוא מגיע בשעה 4. אז יש לו מניין קבוע. פתאום נהיה פקק, והשעון זז, הוא רואה שאין לו מניין למנחה, הלך לו התפילה. לא רק אין לו מניין, לא גמרת עובר הזמן. הוא עוצר בצד הדרך, ואתה רואה פתאום פה ליד נחלים, הוא על כביש 6, אוטו בצד, ויהודי עומד, כאלה 18. אני אומר לכם, זה אחד המחזות שאני רואה אותם, ואני... יש את הבא שם, אולי, תראה מה זה, אני קיים לך ישראל, תראה, כולם עוברים עם האוטו, זה כמו לראות חנוכה פרסומי נשאר. יש אלוקים. יש מישהו מבחריז פה, אומר, יש אלוקים. יש אלוקים, חבר'ה, יש בעל הבית. יש מנהיג לבירה, יש דין ויש דיין. תדעו לכם, יש כאן בעל הבית. הוא מתפלל! הוא לא עושה חשבון לאף אחד, לא לנוסעים ולא לעוברים ולא לשווים, ולא מעניין אותו מאף אחד. יש כאלה, נראה לך להתפלל באמצע הדרך, מה כולם הסתכלו עליי? ערבית 2 בעזרת השם, ישברך. יש כאלה עושים שחרית 3. יש כאלה בכיפור עושים את כל הסית, שנה. לא בתשלום, הם משלם את באחד. הלו, מי אתה עושה חשבון? אתה צריך לברך, תברך, אל תעשה חשבון לאנשים. אנשים בעבודה, צריך לברך את הפוח, למה? ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם בורא פרי העץ ושמעו. שיענו אמן. מה יש? מי אתה מתבייש? הכי מצחיק זה שבעבודה הוא מתבייש. אבל אם מישהו נפטר ונמצאים בהשכרה, אתה יכול לראות את כל אלה שמתביישים או אפילו מסתכלים באיזו הסתכלות מוזרה על מישהו שמברך, יש השכרה, הוא לא דתי עכשיו, הוא בתוך ההשכרה, שהוא רוצה להראות לכולם, מה אתה חושב שאני פרייר? אני יודע את הברכה. יש לו טישו על הראש, אפילו כיפה הוא לא מצא, שם טישו. הוי פרייר! תראה אותי ככה, אני יודע את הברכות.
מה? פה זה עושה דאווין, הוא רוצה להראות לכולם שהוא יודע. ולמה כל יום אתה לא מברך? מה, מישהו צריך למות בשביל שתברך? מסכן, הוא מת בשביל שאתה תברך? לאן הלכת? אתה מתבייש מהבורא? אתה מתבייש מהאנשים ולא מתבייש מהאבא שלך? רבותיי, אם אדם היה לו אמונה, כל הבעיות של החיים היו נפתרות. הכל. אין משהו, מישהו שיראה לו נקודה אחת בעולם, שיכולה לא להיפטר עם אמונה, ייתן לו מה שהוא רוצה. אין. וזה התורה מערכת יוסף. לכאורה, הילד עם הכי הרבה צרות שאפשר רק לחלום. יתום מאימא, התייתם כביכול כמו התייתם מאבא, האחי האוהב שלו למשך שנים, נסנה ונסתם על ידי אחיו, לא סתם שנאה, לא יכלו לדברו לשלום, אפילו לא מדברים איתו. כל האחים, למען דאמר, זורקים אותו לבור, ביזוי שאין דוגמתו, בהתחלה רוצים להרוג אותו, זורקים אותו לבור, אחרי זה מוכרים אותו לעבד, ביזיונות שאין דוגמתה. מגיע למצרים, לארץ טמאה, נמצא בנחר, בין אנשים מגושמים ובר מינן, שיא הטומאה, אדונתו רודפת אותו, מקבל עלילה הכי קשה שיכולה להיות, שהוא התעסק איתה, זה משהו נורא והיום, שזה בדיוק הפוך ממנו, שהוא אחד שברח מזה. והוא נופל לבור שם המצרי למשך 12 שנה, בקיצור רבותיי, תלאות לא נתפסות, ואחר כך, מי אפלה לאורה? עבד כי ימלוך, מי עבדות למלכות? וגם שם הוא נשאר אותו יוסף, אותו אחד עם אותם דברים, וזה מה שרשי אומר בתחילת פרשת שמות. ואלה שמות בני ישראל הבאים מצרים, הייתי יעקב ישו וטובה, וראו בן שמעון לוי ויהודה, יששכר זבולון ובנימין, דן ונפתלי גד ואשר. כל אלה, כל נפש יוצר אחי יעקב 70 נפש, ויוסף היה במצרים. מה זה המילה הזאת? ויוסף היה בפתח תקווה, אכפת לי איפה הוא היה. ספרת את כולם, הוא בתוכם, לא? הוא בתוך 70, בתוך בני יעקב, מה אתה יודעת עכשיו? אומר רשי, למה כתב יוסף היה במצרים ללמדך? הוא יוסף הרועה את צאן אביו. הוא יוסף שהיה נמכר על ידי אחיו, הוא יוסף שירד למצרים, הוא יוסף שנהיה מלך, הוא יוסף בצדקתו, מתחילתו ועד סופו. לא השתנה בחיים שלו אצל היהודי הזה, המצבים, המהלכים של החיים שלו, הצרות שהוא עבר, המעלות והמורדות לא שינו בו כלום. אני שואל אתכם שאלה רבותיי, שואל בן אדם עכשיו שאלה, תגיד לי ידידי, המצבים שהאדם עובר חווה בחיים שלו משנים אותו או לא משנים אותו? מה אתם אומרים? מי שאומר כן, טועה. ומי שאומר לא, צודק. למה? כי אם אתה חי באמונה, שום דבר לא השתנה. אם אתה חי בלי אמונה, אז אתה משתנה. ודאי שיש בך שינוי מצד הקטע שצברת אולי ניסיון בחיים, זה כן. אבל לשנות בך את המהות, הוא יוסף, זה אותו אחד, לא השתנה בו כלום. אתה יודע למה? היה לו אמונה מהתחלה ועד הסוף. הוא נשאר אותו אחד. לא השתנה באיש הזה שום דבר. יש כאלה, הוא היה מוכר ירקות לפני שבועיים, והיום הוא ראש העיר. הוא היה חבר של כולם. והיום לך תנסה לדבר איתו. אתה יכול לדבר איתי? כי אני כבר באסכולה אחרת. מה, רק הכיסא אגדל ממך? קיבלת כיסא, אז מה אפשר לדבר איתך? אז כאלה, אתה מגיע למשרד שלהם, אז הוא יושב על כיסא מסתובב של משרדים. והוא מכיר אותך מהעבר. עכשיו, אלה שמכירים אותך מהעבר, לא כל כך נעים להם לפגוש אותך כשהשם במעלה. כי כאילו, מה, הוא ידבר איתך עכשיו כמו חבר, הרי הוא עכשיו מאן דאמר. אז איך שהוא מגיע, הוא קלט אותו, אז הוא מסתובב עם הכיסא לצד. כן, מה אתה אומר? עכשיו, הוא יושב, הוא כאילו לא רואה אותו. לא רואה אותו, לא שם לב אליו, לא... הוא יושב שם, אחרי איזה רבע שעה, שלום, אני יכול לעזור במשהו? אתה נראה לי מוכר. מכירים שנים. תראה, אני לא יודע, נראה מה יהיה. מה קרה, קיבלת מקום? עכשיו תעזור לאנשים, בשביל זה שמו אותך פה. אדם שנהיה שליח של ציבור, הוא נהיה, הוא בא לפה בשבילם, ולא הם בשבילו. אנשים התבלבלו בדרך. אתה הלכת, משה רבנו עליו השלום, מה הוא היה? מנהיג של עם ישראל, איך הוא נקרא? מדברנה דעמה, אומר הזוהר, מדברנה דאומתה. המנהיג של העם, מה זה מדברנה? מנהיג. מדברנה מלשון מדבר. אני למטה ועם ישראל דורכים עליי. אני בשבילכם פה, לא אתם בשבילי. אני לא הלכתי להיות מנהיג כדי לקבל רכב, משרד, משכורת, מעמד, ולדרוך על הראש שלכם. הפוך. אתם תדרכו על הראש שלי, אני באתי לעזור לכם.
ומשה רבנו, איך קוראים לו? משה רבנו, עליו השלום, תקראו איך קוראים את זה במילה אחת, מרעה. מרעה, כמו מרעה, כולם דורכים עליו ואוכלים ממנו ונהנים, והכל בסדר, באים לבעלי חיים, מרעה. אני פה בשבילכם, זה משה רבנו. עם עין, מכן אינם שפחה אשר כתבת, אמר רש"י אומר, הרי אני בשבילם, ואם הם לא נמצאים, אז למה אני? אז תמחוק אותי, כך אומר משה. שמעתם היבט של מנהיג אמיתי. מבין? כך צריך להיות. אז מה האדם לוקח את הכבוד לעצמו? הלו, שכחת מי הרים אותך? אותו שהרים אותך, חוכת לך בעיתה, לפי אותך מלמעלה עד למטה? אה? השם משפיל אף מרומם, מגביע שפלים עד, עד מרום, משפיל גם עד הארץ. מי שהרים אותך יכול לזרוק אותך. הכבוד שייך לו. אתה צריך להתבייש שקיבלת הכבוד, שזה שמגיע לקדוש ברוך הוא, אתה צריך להתכופף. אתם יודעים, יש סיפור. שאנשים מנסים לעשות דברים בכוח, אבל כשזה מתגלה, זה מתפוצץ בתוך הפרצוף. יש סיפור שהיה פעם איזה מישהו, שהוא היה לו ככה, פתח משרד לתיווך. אבל אתם יודעים, משרד לתיווך בלי טלפון, זה כמו בן אדם בלי רגליים. כאילו, איך התקדם? אז מה הוא עשה? בשביל שיראו שהמשרד שלו עובד, אז הוא הזמין טלפון, אבל עדיין לא הגיע. אז הוא שם, לא טלפון אחד, שלוש טלפונים, אבל זה אין קו. אז מה הוא עשה? חיבר כפתורים שכשהוא לוחץ עליהם, אז הטלפון שם גרן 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 מצלצל. לחצן ראשון זה הטלפון הימני, לחצן שני זה הטלפון האמצעי, לחצן זה הטלפון הימני. אוקיי, ומה הוא עושה? נכנסים אליו אנשים כדי לברר על דירות, אז הוא רוצה לראות שהוא עובד חזק. אז איך שהם נכנסים, הוא לוחץ ככה מלמטה על הכפתור הימני. הלו, כן. שנייה, מחילה, תמתין, יש לי פה. הדירה ברחוב הבושם 13, אני מכירה. כמו לחמניות חוטפים אותם פה. אני מצטער, אתה... סליחה, הוא לוחץ על הטלפון המצאי. הלו, כן, הדירה ברחוב בינון 30. השני, זה נכתב. הלו, הטלפון השלישי, רגע, מחילה, הלו, הדירה. אתה שומע, אדוני, תראה מה זה. ככה הוא עושה לכל אחד. יום אחד, עוד פעם, מישהו בא אליו. רינג, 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 רינג. הוא עושה לו, הלו, הלו, אתה רואה שאני עסוק, אני מדבר. הוא אומר לו, מה אתה מבלבל את המוח? אני הטכנאי של הטלפון, באתי לשים לך קו. על מי אתה עובד? אתה לא מחובר בכלל. אני אומר, יש אנשים באים בעולם הזה, אני. הוא יבוא לשמיים, הוא יראה שבכלל לא היה מחובר, לא היה לו קו אפילו. אתה לא היית מחובר בחיים שלך לבורא. אתה תלוש. אתה מנותק, אתה מנוכר, אתה חיית בלי חיבור, בלי חיבור לשורש, אין כלום. כל הרעש והצלצולים שעשית זה היה סתם לחצן פרוביזורי שבכלל לא עושה כלום. אתה לא היית חברת באמת לאותו קו שבאמת נותן לך איזה צלצול במוח, שייתן לך באמת להבין מה אתה עושה. אבל אתה תדעו לך, מי שמחובר לתורה, מחובר לבורא, הבן אדם הזה מסודר בחיים שלו. אין לו קינה, אין לו תאווה, אין לו כבוד, לא מעניין אותו כלום. מעניין אותו רק דבר אחד. איך אני יכול עוד יותר להתחבר לקדוש ברוך הוא? זה כמו שסיפרתי לכם אתמול. עשירים מחפשים עוד כסף. עשיר רוצה עוד כסף. יש לו עוד כסף, הוא רוצה עוד כסף. אוהב כסף, לא יש בה כסף. מאיפה זה בא? מאיפה באמת נובע הדבר הזה שהאדם לא אוהב כסף, לא יסבע כסף? מה זה, זה, זה תאווה שבאה מפה, מהבטן? מה פתאום? זה טעות. זה בא מהנשמה. נשמה רוצה כסף? כן. למה? בואו נסביר. הנשמה באמת רוצה, היא כל הזמן צמאה. אדם, שימו לב, אנשים, כל הזמן חסר להם משהו. חסר להם משהו. לכן יש לו מנה רוצה 200. הוא בטוח שאם יהיה לו 100 הוא יהיה רגוע. שנהיה לו מנה, נהיה לו 100, הוא רוצה 200. שנהיה לו 200, הוא רוצה 400. מאיפה זה נובע? זה נובע מחסרון הנשמה. למה? כי הוא בטוח שכשיהיה לו מנה הוא יהיה רגוע. והוא רואה שזה לא עזר לו, אז הוא בטוח, כנראה שאני צריך 200. שנהיה לו 200, הוא רואה שזה לא רגוע, אז הוא אומר, כנראה צריך 400. אבל את המנגינה הזאת אי אפשר להפסיק. מאיפה זה נובע מהנשמה? למה? כתוב, וגם הנפש לא תמלא. מה זה אומר? הנשמה של האדם, רבותיי, היא רוחנית. מי שמבין רוחניות זה משהו ללא גבולות וללא סוף. תמיד הוא רוצה ורוצה ורוצה וזה לא ייגמר לעולם. עכשיו, אני אתן לכם דוגמה, אני רוצה לתת לכם דוגמה מוחשית שזה יובר לנו בעניינים גשמיים. יש הרבה פעמים, הרופאים אומרים, במיוחד הדיאטנים מלמדים את האדם, שהרבה פעמים שהוא צמא והוא חושב שהוא רעב. אז הוא הולך לאכול. אתה לא רעב, אתה פשוט צמא.
ואתה מרגיש משהו חסר, אז אתה הולך דוחף איזה במבה, בומבה, גלידה, שוקולד, זה, ותגדלי ותרבי ותבואי בעדי עדיין, והשתבח שמו לעד, לאט לאט שם עגלה מתחת לבטן, לוקחת לטיול. לא, אתה משמין, הבטן שלך מגיע חצי שעה לפניך הביתה, לעלות במדרגות זה מתחיל להיות סיוט עד בלתי אפשרי, לקשור נעליים זה לא מציאותי, הוא לא רואה את הסרוכים בכלל. הבטן שמה והסרוכים שמה. תראו אותו סיכה. מנסה להציץ. אי אפשר לראות. יש לו בטן. יש לו בטן. פאפה ברבא, הגמרא אומרת. מה אומרת? בעל בשר כגון פאפה ברבא. מה זה היה פאפה ברבא? היה אחד שמן. מה אומרת? הוא יושב על ספסל, שבר אותו. אמרה, דנה שם, בבא קמה, הוא צריך לשלם, צריך לשלם. אתה רואה, אחד בן פורת יוסף. תבח שמו לעד, מלוא כל הארץ כבודו. כמו שצריך, בכל בני בשר יקראו בשמך, יש לו חביבי מטען. אז זה, הלו, הגוף רוצה לשתות, אתה ביטית את הרעש הזה מהמוח, כאילו אתה רעב, אבל היית צמא. שתה. הרבה פעמים שאתה חושב שאתה רעב, שתה. תראה, זה נעלם לך. הנשמה רוצה. היא כל הזמן נחשפת. אבל למה היא נחשפת? נחשפה וגם קלטה נחפשי לחסרות השם, היא רוצה תורה. מה עושה האדם? נותן לה כסף. והוא רואה שהצימון הזה לא נגמר, אז הוא לוקח עוד כסף. והוא רואה שהצימון לא נגמר, אז הוא רוצה עוד כסף. אבל באמת היא רוצה משהו אחר לגמרי. היא צועקת הציל והיא רוצה לאכול, היא רוצה מזון שלה. מזון שלה זה לא כסף. מזון שלה זה תורה, זה מצוות, זה רוחניות. אתה הולך לשיעור תורה, אתה יוצא, אתה מרגיש, וואו, וואלה, משהו, איזה מילוי שאי אפשר להסביר אותו. מה זה? הנשמה, מישהו פה קיבל מזון שלא קיבל אותו הרבה זמן. הנשמה קיבלה מזון רוחני, קיבלה תורה. וואו. אז אתה מרגיש טוב עם עצמך. אתה מרגיש טוב. איי, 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 וגם הנפש לא תמלא. גם הנפש לא תמלא. לכן צריכים לדעת שברגע שאתה מחובר באמת למקור, שם אתה מסתכל על יהודה, ואתה שואל את עצמך, ריבונו של עולם, מניין הכוח? כשאתה מסתכל על תמר ואתה שואל מאיפה הכוח? מאיפה הכוח לבוא להגיד, שמע, מילא אנחנו עוד יכולים ללמוד את זה מתמר. אנחנו יכולים ללמוד את זה מתמר. אמר רבי שמעון בר יוחאי, נוח לו לאדם שיפיל עצמו לכבשן האש, ולא ילבין פני חברו ברבים, מינה לנו את תמר, שנאמר, היא בוצאת, והיא של חי אל חמיה, למור לי ששרל לנו חיירה. אנחנו לומדים את זה מתמר, איפה תמר למדה את זה? איפה היא למדה את זה? נשמת שדי תבינם. שמעתם את המושג הזה פעם? יש לאדם נשמה שהיא כל כך מושלמת ומחוברת עם הבורא, היא מלמדת את האדם איך להתנהל. ואנחנו, הבאים אחריהם, יכולים להיות במעשים שלהם, שמה שהם עשו, המעשים שלהם זה תורה. הגמרא אומרת, מעשה רב, הלכה. אם אתה רואה רב, תלמיד חכם, לא סתם רב בריע. אבל תלמיד חכם עשה מעשה, זה הלכה. מה רב עשה ככה? למה? הוא... על מסלול של תורה. תמר, נשמת שדי תבינם. יעקב אבינו, השבטים הקדושים, האבות הקדושים, נשמת שדי תבינם. יעקב אבינו, את כל התורה כולה ידע מאיפה? אומר המדרש, שתי הכליות שלו היו כמו מעיין ומלמדות את כל התורה כולה. מאיפה יש כליות? אתם יכולים להגיד לי שאפשר לקנות? מה זה כליות, מלמדות? זה כל זה רבותיי, נשמת שדי תבינם. אמרו את זה על הכליות, כי כתוב שכליות יועצות. תבינו מה שזה. זאת אומרת שתמר לא צריכה ללמוד את רבי שמעון בר יוחאי שנוח לו לעצמי. פשוט. מה שאת אומרת? מה זה להלבין פני חברי ברבים? אבל אני אמות. לא משנה. אבל יש לי שתי בנים בבטן, פרץ וזרח. עתיד לבוא מהם משיח. מותה עם יוד. אמרה תמר הקרנה. מה זה נע? בבקשה ממך. כמו שכתוב אצל אברהם אבינו. אז הוא אומר לאברהם אבינו, בניסיון של עקדת יצחק, כך נא את מלכה את יחידך אשר אהבת. מה זה נא? אין נא אלא לשון בקשה. כביכול אמר לו, כשבחור אומר את הגמרא לאברהם, עמוד לי בניסיון זה, שלא אמרו ראשונות אין בהם ממש. גם כאן, הקר נא בבקשה, אני מתחננת אליך. תכיר של מי החותמת והמטה והפתילים האלה, ואל תיתן לשלוש נפשות לאבד מישראל. אני ושתי בנים שבמעי. יהודה ברגע אחד יכול לעשות פה חשבון ולהגיד, רגע אחד. אם אני יודע, זה פדיחה. למה אתמול מה אני אמרתי? אמרו לי, באו ליהודה ואמרו לו, ויוגד ליהודה למור זן את האדמה קלתך וגם הנה הרע לזנונים. ויאמר יהודה, עוד סיוע ותשרף.
הוא הוציאו את פסק דינה נשרפה. למה אומר רשי? לפי שאיבד ביתו של שם, ושם היה כהן, זה היה מלכי צדק, מלך שלם, זה שם בנוח. הוא היה, ואתה כהן על דברתי מלכי צדק, הוא היה כהן. אז איבד ביתו של שם, ובת כהן כי תחיל לזנות את אביה, היא מחלת באש תשרף, אז הוא דן אותה לשרפה. פתאום היא אומרת לו, אדוני, מחילה, אבל אם אתה תודה, מוטב. ואם אתה לא מודה, גם בסדר. אבל בבקשה ממך, אל תיתן לשלושה אנשים למות בגלל האגו שלך, הקרנה. למי המטה והחותמת והפתילים האלה? מה אומר יהודה? הוא מסתכל והוא רואה, מה אומר? צדקה ממני. אתם יודעים איזה כוח זה? הוא יכול בשנייה להגיד, מה אני, אתם יודעים איזה, אתם יודעים איזה עקום אפשר לחשוב פה? תארו לעצמכם רבותיי סיפור. עזוב, אנחנו חושבים יהודה, זה נראה לנו משהו סיפור? בואו תסתכלו סיפור מהיום. רב אחד, תארו לעצמכם שהיום יש בדין ואפשר לפסוק גזר דין מוות וכו'. רב אחד באו עיניו וסיפרו לו על הכלה שלו שהיא חייבת מישהי שהיא עשתה מה שעשתה והיא זינתה וירה לזנונים. והוא אמר, הוציאו ותשרף, ובסוף היא באה וזה, והוא אומר, רבותיי, כל העיתונים כותבים, הרב פסק את דינה לשרפה, ומחרת פתאום העיתונים כותבים, הרב עודה שהוא בעצמו זה שהיה איתה... איזה חילול השם, חייבת שרפה, צרפו גם את הרב הזה. הרב אמר, הוציאו ותשרף, וזה הוא בעצמו. זה תאמין לי, הדתיים האלה. אתם יודעים מה היו עושים היום? דבר כזה? חגיגה שנתיים. לא היו מפסיקים. מה יהודה עושה? הוא יכול להגיד לעצמו ככה, רגע, אם אני יודע פה חילול השם, מה אנשים יגידו? הוא בעצמו אמר, והוא בעצמו הזנאי. הוא אומר, הוציאו אותי שרף, זנונים, והוא הזנאי בעצמו. וואו, איזה חילול השם! זה עצת היצר. היצר אומר לך, אל תודה. ומה הוא משתמש? בהשם, הוא לוקח את הקדוש ברוך הוא, באתי לעזרתך. שיתפו שכינה עם מים. זאת אומרת, זה חילול השם. עבודה יהודה, מה עושה? שימו לב, לחידוש שחידשתי בסייעתא דשמיא הפעם, אחד הכי יפים שיצא לי אי פעם בסייעתא דשמיא, זה לא שלי, זה מת השם, אבל זה פלא פלאות. שימו לב כמה זה אמיתי. תראו מה זה מידות. מה יהודה עושה? הוא עושה חשבון יותר מדוקדק, והוא אומר, זה שקר. זה עצת היצר. אני מודה. וזה יהיה קידוש השם. למה? כי כולם יגידו, אתה יודע מה? איזה גדול, הוא יכל להגיד לא. והייתה נסרבת והיה לו שקט. והוא בכל זאת תודה. איך יהודה הגיע לזה? בוטי, תקשיבו מה אומרים חזל, מבין. אומרים חזל. יוסף שקידש שם שמיים בסתר. איפה יוסף קידש שם שמיים? בסתר, הוא רק היה איתם ביחד. הוסיפו לו עוד אחת משמו של הקדוש ברוך הוא. עדות בי יוסף שמו בצאתו על ארץ מצרים. יוסיפו לו, היי, יהיה יוסף. יהודה שקידש שם שמיים ברבים, כל השם של הקדוש ברוך הוא בתוכו. יוד, כה, וו, כה, ודלת באמצע. ראיתם? בן אדם שכל השם שלו שם של הקדוש ברוך הוא עליו, ראיתם דבר כזה? לא ראיתם אף אחד. יהודה? כל השם של הקדוש ברוך הוא. יש לו רק עוד אחת מפרידה. מי זה האות הזאת שהיא מפרידה, שזו האות הכי מחברת בעולם? היא מפרידה, אבל היא הכי מחברת בעולם לקדוש ברוך הוא. מי זאת? תראו מה זה אנשים מחוברים לבורא, אני רוצה להראות לכם מה זה מידות. מי שמחובר לקדוש ברוך הוא, תסתכלו מה שזה. יוד, כה, וו, כה, דלת באמצע, אומר המדרש, מה זה דלת באמצע? כלומר, דל אני, אני דל, אני קטן, מה אכפת לי מעצמי שיצחקו עליי? שמו של הקדוש ברוך הוא מעניין אותי. מה מעניין אותי מעצמי? דל אני! זה פשט הדברים של הגמרא. אני רוצה עכשיו להראות לכם מה אני חשבתי לומר כאן. בסייעתא דשמיא. דל אני! למד אותנו יהודה יסוד גדול. אתה רוצה להצליח בשיפוט שלך? אתה רוצה לא להתבלבל? אתה רוצה שלא יהיו לך נגיעות? בואו נלמד אותך סוד. מה? דל אני. אתם יודעים מה זה הפירוש של המילה דל בארמית? דל, תוציא. מי שלמד מסכת סוכה דף ב' עמוד א', דל השטרות קרניים, יקצל סוכה. קח את השטרות קרניים החוצה. דל אני, אומר יהודה, דל אני. הוצאתי את האני שלי מהתמונה, והסתכלתי על התמונה כאילו זה מישהו אחר, לא אני. מה נראה לך, כבוד הרב יהודה, מישהו בא לשאול אותך שאלה? היה סיפור כזה וכזה עם הקלה, והוא פסק דינה לשרפה, ועכשיו היא שואלת אם הוא צריך להודות או לא. מה אתה אומר, כבוד הרב? בטח שהיא יודע. יש שאלה בכלל? לא. איפה הבעיה מתחילה? שאני באמצע. תוציא את האני, ואין לך תשובה. דל אני! תוציא את האני שלך! שיש לך אני בפנים, אז אתה מדרוב. אתה לא רואה כלום. אתה יודע מתי אתה גם בשכל? תצא מהתמונה. תשקול אותה עכשיו כאילו מישהו אחר שאל אותך, מה אתה אומר? מה היית עונה? לא לך בעיה בכלל, בשנייה אתה אומר, פשוט. איפה מתחילה הבעיה? כשאתה נגוע,
אבל כשאנחנו נגועים, אנחנו בצרות. כשאנחנו נגועים, אנחנו בצרות. כשאתה נגוע, כי השוחד יעבר עיני חכמים. למה? אני שואל, למה שוחד מעבר עיני חכמים? מה קרה? קיבל קצת כסף, ואז מה? אז הוא שילם לו, מה קרה? אומרים חזל, למה קוראים לשוחד שוחד? שוחד שהוא חד. לא חד מלשון חוד. חד, אחד. איכשהו נתת לו כסף, אתה והוא נהייתם בן אדם אחד. אתה מחפש רק בזכותו של זה ששילם לך כסף. הוא והוא נהיו אחד. למה? יש לי נגיעה, קיבלתי כסף. קיבלתי כסף, השוחד מעבר עיני חכמים. אתה כבר לא רואה? אתה מחפש רק איך לגמול לאותו אחד ששילם לך. אתה לא מחפש כבר את האמת. אתה מחפש, רבותיי, כשאתה נגוע זה שוחד. מה זה שוחד? שוחד זה משהו שיש לי טובת הנאה. אני יודע שאני אפסיד אם אני יודע. אני יודע שאני אתפזה, אני יודע שאני אפסיד, אני יודע שיצחקו עליי. לא משנה מאיפה זה בא. זה עדיין נגיעה. סלח לי, שכל קר. אמת. מה הדין פה? ודאי שצריך. אז קדימה. זה מה שעשה יהודה. בשביל זה הוא זכה ששם שמיים, שם שמיים, רבותיי, י' כ' ו' כבן אדם, זכה יהודה. אתם שומעים מה שזה? היו כאלה חכמים שהיו פחדים לכתוב יהודה בגלל שזה שם השם, י' כ' ו' כ', הם כותבים יהודה עם א', י' א', ו' ד' ה'. לא כותבים יהודה עם א'. כל שם שמיים בפנים. דל אני, תוציא את האני שלך. כשיש אמונה, כל השערים נפתחים. כשיש אמונה, רבותיי, כל המידות הרעות מתרסקות ומתנפצות. נשרפות ונעלמות. כשיש אמונה, יש חיבור לבורא. כשיש חיבור לבורא, אתה ליד האור. הקדוש ברוך הוא מקור האור, מקור הטוב. כשאתה נמצא ליד האור, אין טעויות. הכל ברור, הכל בולט. מתי מתחיל הבעיות והטעויות? בחושך. כמו שראינו, עכשיו מסילת ישרים. אתה שאת חושך ואי לילה, חושך מבלבל, לפעמים מראה לך, הוא לא מראה לך בכלל, אתה לא שם לב שיש בור ואתה נופל. ולפעמים יש עוד סוג של טעות שאתה יכול להיכנס, לראות עמוד ולחשוב שזה בן אדם, בן אדם, לראות אותו בתור עמוד. אז יש טעויות. מה אתה יכול להרוויח בחיים שלך? אתה יכול להרוויח בחיים שלך, או, כמה אתה יכול להרוויח. כשאתה מאוחד עם הבורא, כשאתה מתבונן על דברים בצורה של אמונה, לא בצורה שטחית, לא עם רגש, לא עם מפה. דע את אלוהי אביך ועובדהו. חיבור ישיר. כשאתה חי עם אמונה ואתה יודע שום דבר לא קורה סתם. אין סתם. אין סתם, אל אדם נוקף אצבעו מלמטה, אלא אם כן מכריזים עליו מלמעלה. שהרבה לא מבינים מה זה נוקף אצבעו, זה גמרא בערכים. מה זה נוקף? שכאלה חושבים מזיז, מה פתאום? מה אומרת? דם ניקוף מרצה כדם עולה. מה זה נוקף? פוצע. בא בן אדם, עשה ככה בכיסא, היי! מי שם פה? מי שם פה מסמר? פועל, אבוב, תראה מה קרה לי. ציפש. למה עד עכשיו ישבו פה שש אנשים ואף אחד לא נפצע ורק אתה? כי לך הוא צריך לעשות בדיקת דם. אז עשו לך פאק! הלו! אומרת הגמרא, דם ניקוף, פציעה כזאת קטנה, טק! מרצה כדם עולה. אתם יודעים איזה קורבן עולה? אותו דבר, למה? מתי? בזמן שהאדם מתבונן. אם הוא לא מתבונן, לא מרצה ולא כלום. שאתה קילל את כל העולה, חזק וברוך לך הביתה. אבל אם הוא באמת קלט, שמישהו פה מעביר לי מסר, שלחו לך פקס. אתה רואה את הטיפת דם הזאת, זה פקס מהשמיים. הלו. תתבונן על עצמך. הלו. שים לב. מסתכלים עליך. אתה לא בסדר. תתחיל לטפל בעצמך. פתאום באת איי פנצ'ר. פתאום באת איי זה. מאיפה זה הגיע? לבד? כן, זה הנבלה הזה! אין נבלה ואין טרפה, אין כלום. יש אחד. מישהו שלח אותו דווקא אליך, למה לא הלך לאוטו של השני ושל השלישי, ולמה דווקא אצלך? היה פה מסמרים! אתה יודע כמה מכונות עברו פה עד עכשיו, המסמר לא נכנס להם, למה נכנס דווקא אצלך? עלה המזל הנח שלי! איזה שטויות אלה, מה זה הבלבולי מוח האלה? מישהו שלח את המסמר הזה ואמר לו מההתחלה, תראה, אתה לא נכנס בגלגל של הסוברו, וגם לא בפורד. אתה לא נכנס בטויוטה, ואתה לא נכנס בפיאט. אתה יודע מה אתה נכנס? פה יעבור רנו בצבע לבן, משפר כזה, כנס לו פנימה, קח אותו. למה? זה מגיע לו. שיעשה קצת חושבים עם עצמו. הוא לא בסדר. רבותיי, תקשיבו טוב, כלום לא קורה סתם. המילה סתם היא סתם מילה. אין מילה כזאת. אין מילה שקוראים לה סתם. קרחה בדרך מקרה, מקרה, זה עמלק. אין מקרה.
יש מקרה אותיות רק מהשם, או השם רק כאן, זה אחד. אתה צריך לדעת, יש כאן בן הבית, והוא מדבר איתך. מישהו פעם אמרתי להם בשיעור, השם מדבר איתנו כל יום. אמרתי שאנשים אומרים, אם השם מדבר איתי כמו שהוא דיבר עם אבותינו במדבר ובקריאת ים סוף ועם אברהם ואגב, אז גם אני הייתי חוזר בתשובה. אמרתי לו, השם מדבר איתך ידידי כל יום, כל היום. איתי! בטח. איפה הוא מדבר איתי? תראה לי, פעם אחת לא דיבר איתי. בוודאי שכן. איפה השם מדבר איתנו? בואו ואראה לכם, פשוט. אני אקדים ואומר לכם מה אומר הבעל שם טוב. הבעל שם טוב אומר, כתוב בפסוק, והיה אם שמוע תשמעו בקולי. כך אומר הקדוש ברוך הוא. אני פה שמע את הקול של השם. מי שיגיד לי שזה הוא שמע, אני שולח אותו עכשיו למזרע או לשלוותה. אתה שומע הקול של השם? איפה אתה? אני לא יש לי שמוע קול של שד. אל השם אתה רוצה לשמוע? אז איך אתה אומר לי, והיה אם שמוע תשמעו בקולי? מה זה? מי שומע בקול השם? אומר הבעל שם טוב, תקשיבו טוב, זה פחד. אומר חזל אומרים, כל יום ויום יוצאת בת קול מהר חורב ומחרזת ואומרת, אוי להם לבריות והעלבונה של תורה. ויש עוד מאמר במדרש, כל יום יוצאת בת קול מהר חורב ומחרזת ואומרת, שובו בנים שובבים. עזרו הביתה, עזרו בתשובה. שואל הבעל שם טוב, תגיד לי, יוצאת בת קול? יוצאת או לא יוצאת? חזל אומרים שיוצאת, אז יוצאת. מישהו פה בזמן האחרון שמע בת קול? אולי שמעת איזה בת מדברת, אבל קול לא שמעת. מי שומע בת קול? אז לא שומעים. שואל הבעל שם טוב רגע. אם היא יוצאת, אז למה לא שומעים אותה? ואם לא שומעים אותה, אז בשביל מה היא יוצאת? זה בחד ובטלה, לא? איזה קושיה יפה. תאר לצלך אחד הולך ברחוב, להעיר את האנשים לסליחות. פעם בירושלים היו צריכים, סליחות, סליחות, צועקים. איך האחד הולך ברחוב ככה? מה אתה עושה? אני קורא להם, אבל אף אחד לא שומע. לא משנה, אני עושה את ההשתדלות שלי. איך להשפוז, שוגע, מה אתה עושה? מה, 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 מה הפשעת? שאלה, שאלה קשה מאוד. אתם יודעים, עונה הבעל שם טוב. עונה הבעל שם טוב, הבת קול יוצאת, ואנשים גם שומעים. אומר, איך זה, מה זה? אומר, זה הפשעת של והיה אם שמע תשמעו בקולי. איזה קול? קול השם? אומר, כן. איפה? אומר, זה קול דודי דופק. יהודי הולך בדרך, שימו לב, זה קורה לכל אחד. אין מישהו שלא. פתאום, פתאום, בלי הודעה מוקדמת, פתאום לפעמים בא לך איזה כזה זיק. אלק, מה יהיה איתי? מה עם התפילין? מה עם השבת? מה עם... יש פתאום, הוא אומר, זה? זה הבת קול. הדגדוג הזה, פתאום מרים לבן אדם איזה מישהו דתי וזה מוצא לו איזה קטע, מי יראה לך אותו? לא, הוא עבר פה, אין עבר, השם העביר אותו פה שאתה תראה אותו. אני לא יודע אם כולכם שמעתם את זה, אני אספר לכם, בטח, הרבה מכם לא שמעו, לא כולם שמעו את הדיסקים ולא כולם בשיעורים הישנים האלה. אני, בפרשיות מבראשית, כל ספר בראשית הייתי מדבר ביהוד רק אמונה, אמונה, כל הסיורים רק אמונה. והייתי הולך בדרך כל הזמן חושב אמונה, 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 מה אני צריך להעביר בשיעור ומחזק בעניין הזה. יום אחד, הבן שלי, מיכאל, השם ישמור אותו, שיהיה בריא היום בן 19, השם יאריך ימיו בטוב, שיעלה מעלה מעלה בעזרת השם, היה ילד בן 2.5. אשתי, יום שישי, אמרת, שמע, ילדים יחרו את ההסעה לבית ספר, בוא תיקח אותם לבית ספר, בית ספר היה פה ליד המחנה הצבאי, כן? ונשים אותם, ואחרי זה נלך לקניות. לקחתי אותם, חזרנו אחרי ששמנו אותם, מיכאל כמובן היה ילד קטן, בשנתיים וחצי היה איתנו, היה בכיסא מאחורה, נסענו לקניות, יום שישי, שפע, הולכים לעשות קניות. חניתי את האוטו, אנחנו יוצאים מהאוטו, הולכים, אשתי אומרת לי, טוב, אני אלך פה לטמבור, אתה רוצה לבוא איתי או שאתה בינתיים תיכנס לקניות? ואני עכשיו עושה לעצמי ככה, רגע, הרי מהשם מצעדי גבר קוננו, לאן ללכת? לקניות לשם, או עם אשתי, לפה. אמרתי, השתבח שם עולד, לא יודע, אני נמשך לבוא איתך, אני בא איתך. נכנסתי איתה לטמבור, תקשיבו טוב, רבותיי, זה אחד הסיפורים הכי מזעזעים שמעתם בחיים שלכם. נכנסים לטמבור, אתם יודעים, אישה, זה. פתאום, רבותיי, תראו מה שזה, זה לא להאמין. נכנס, איזה אברך, עם ילד על הידיים שלו בלונדיני, עם שיער ארוך עד פה, עיניים כחולות, רגל ציר, אתם מאמינים לי, אתם יודעים, זה רגל ציר? מכניס את הרגל לחנות, עושה ככה, ויוצא. מה אתם הייתם אומרים? הוא טעה בדרך, סתם נכנס, חיפש תסתור, או סתם שעמם לו, לא יודע מה. אתם יודעים למה הוא נכנס? הוא נכנס להציל את מיכאל ממוות. מה הקשר?
איך שהוא נכנס, אני אומר לאשתי, יא, תראה איך הוא דומה למיכאל. כן, איך הוא דומה. איפה מיכאל? קיץ, חום אימים, אוטו סגור, הילד באוטו. שמש, בומבות. זה כבר עבר 10 דקות. אתם יודעים מה קרה לי? אתם ראיתם פעם, שמישהו פעם שמע על סטיב אוסטן, איך הוא רץ? אני רצתי, קיבצתי מעל מכוניות. אני בא לאוטו, אני רואה את האוטו סגור, הבן שלי בצבע אדום כמו עגבנייה, ובוכה, עכשיו לא שומעים אותו מבחוץ, כי המכוניות היום, אתם יודעים, סגורים לגמרי. וואו, פתחתי את האוטו, שלפתי אותו החוצה, ואני... תארו לעצמכם שאני הייתי נכנס לקניות בשפע, אשתי בטוחה שהוא איתי, ואני בטוח שהוא איתה. אוי ואבוי. השם שולח מישהו שייכנס לחלון עם ילד דומה לבן שלי, שאני אגיד איך הוא דומה לו, ואני אבין מה הולך כאן. תגידו לי אתם, רבותה, יש מקרה בעולם? זה צריך להיות משוגע, יותר ממשוגע להגיד את זה. הייתי, רקדתי איתו באמצע הרחוב, אני רוקד, השיר שלו משוגע. אני רוקד איתו. אני משתבח שמך לעד, ריבונו של עולם. אתם לא מבינים מה אני עשיתי אחרי זה. כתבתי פתק. אסור לצאת מהאוטו בלי לבדוק את האוטו. כל פעם שהייתי יוצא מהאוטו, פותח את הדלתות, מסתכל בבגאז', אולי זה נכנס בתוך ארגז כלים גם. אבל מה אני אומר לכם? תסתכלו על העולם שלנו. אין סתם. הקדוש ברוך הוא מדבר עם כל אחד. יש ידותי מורס. אתם יודעים מה זה? יש בן אדם מסכן, הספינה שלו טבעה, והוא נמצא על איזה אי. הוא זרוק על האי ומסכן, הוא לא יודע, יש פה אי, הוא לבד, כולם מתו מהספינה. איך הוא יעביר פה את הלילה, יש פה חיות, יש פה שודדים, מי יודע, יש פה עצים, ישן על העצים, מי יודע איזה נחש יבוא לו, איזה מי יודע מה יפרק אותו בלילה. אז הוא מחפש רק איזה ספינה שתבוא להושיע אותו, פתאום מרחוק הוא רואה איזה ספינה. הוא מחפש, הוא מצא איזה חתיכת מראה, הוא עושה איתותי מורס. אתם יודעים מה הוא עושה? הוא לוקח את המראה, והוא עושה להם ככה עם השמש. ואז, כשהוא עושה עם השמש ככה, הם קולטים שיש שם מישהו. תראו לעצמכם, רבותיי, הוא עושה ככה, ורב החובל אומר לזה שלידו, לא יודע מה קרה לשמש היום, נאמר לך, השתגעה. עולה, יורדת. עולה, יורדת. זה רב חובל או רב מדרוב זה? חולי נפש, שמש לא עולה ולא יורדת, זה מישהו מהבב לך. רבותיי, ידעו לכם, מהנהגת העולם הכל צריך ללכת חלק. חלק. משהו לא הלך תקין, זה כמו שהשמש זה עולה ויורדת. מישהו מסמן לך, מוטט לך, השם מדבר איתך. הלו, אני פה. אתה עורר, אתה לא בסדר. תקן, שנה. השם מדבר איתנו. וזה מה שהגמרא אומרת, הכניס יד לכיס להוציא מטבע, ועלה לו מטבע אחר, צריך להכניס יד עוד פעם, זה נקרא איסורים. פשפש במעשיך. מטבע הדברים, הכנסת יד, היית צריך בדיוק מהשמיים שהכל ילך חלק, יצא לך מה שאתה צריך. הכל צריך ללכת כמו שצריך, חלק. משהו לא הלך תקין, משהו פה לא בסדר. כשחיים עם אמונה, רבותיי, מגיעים להכל. ככל מצוותיך, אמונה. הסיפורים שהתורה מספרת לנו, וזה מה שהגמרא אומרת, וזה אני מסיים, יפה שיחתם של עבדי אבות יותר מתורתם של בנים. התורה מעריכה בסיפור של האבות הקדושים, של עבדי אבות, של אליעזר עבד אברהם. תראה מתורתם של בנים, תראו כמה עריכות דברים יש בסיפור של אליעזר. התורה מספרת, ואחרי זה היא מספרת איך הוא מספר להם את כל הסיפור עוד פעם. מה את חוזרת על כל זה? הוא כבר סיפר. תגיד, וסיפר להם את כל מה שהיה. התורה חוזרת. ותראה הלכות שבת, החמורות, הלכות נידה, החמורות, הלכות פסח, ולא יהיה חכמים, זורר לך שיעור להתראות. תפתח את הלכות פסח, תראו מה קורה. מה זה, מאיפה כל זה הגיע? זה למדו ככה, וזה מפה, וזה משם, הלכות שבת. תראה כמה נשפך דיו. מה? לא תעשה כל בלכה. איפה? מורך, תוכן, סוחן, תלש, מעבד, איפה כל זה? איפה? זה תלמד. וידך פירושו וזיל גמור. ושם אתה מעריך? זה סוד התורה. כי העיקר העיקרים של האדם זה להתחבר לבורא ידברך. אחרי שאתה מחובר, גם הכליות שלך יעצו אותך. נשמת שדי תבינם. אתה תגיע להכל. שהקדוש ברוך הוא יהיה בעזרנו. שנזכה באמת בעזרת השם ידברך להתחזק בתורה, ביראת שמיים, באהבת השם, בדבקות בשם, באמונה שלמה, באמונה אבסולוטית. אבסולוטית. כמה שהאמונה תהיה יותר גדולה, אנחנו יותר שלבים בחיים שלנו, יותר מושלמים. מוצלחים בכל. בעולם יהיה איתנו, נזכה בקרוב לגאולה אמיתית ושלמה. אמן ואמן.